טוב, לא, הוא יודע לדבר על זה, לענות את הרמה, אני רגיל לצחוק. טוב, נתחיל בסקר קצר. מבין מי שלא מזוהה פה מפלגתית, מי מגדיר את עצמו פה כסוציאליסט, סוציאל דמוקרט? לא מזוהה. לא מזוהה, מי שלא מזוהה. מי מגדיר את עצמו קפיטליסט, קפיטליסט דמוקרט? שלא מזוהה. כל מי שהצביע קפיטליסט אני מכיר אותו. אני לא שמאלני כמוני. סבבה. טוב, האמת שקשה לי לשבת פה קצת ולפרוס את המשנה של הליכוד, כי לא, המצע, אני כתבתי אותו, לא רצו לקחת אותו, אבל בסדר. ניצחתם. כאילו, הליכוד היום בפועל הוא מפלגה, אני לא יודע מה זה סוציאל דמוקרטי, עוד לא שמעתי מישהו שהוא בשמאל הכלכלי שקורא לעצמו סוציאליסט, עוד לא מצאתי מישהו בימין שקורא לעצמו ניאו-ליברל. אני מכיר סוציאליסט וקפיטליסט, או בעד שוק חופשי ונגד שוק, לא יודע מה זה סוציאל דמוקרטי. יש קפיטליסט בשאלה, אין בעיה. האמת היא שהליכוד אף פעם לא הצטיין בליברליזם קלאסי, בקפיטליזם. אמרת ביבי יותר גרוע מבגין, בגין באמת לא היה קפיטליסט. היחיד שהיה כזה זה נתניהו, והוא כבר לא מתעניין בנושאי כלכלה, וזה חבל. כי האמת שאלון הציע לי לדבר קצת על נתונים, ואולי ניגע קצת בנתונים אחר כך, אבל אני רוצה לפני זה לגעת קצת במה שצודק. אף פעם לא יושב מישהו דובר של הימין, לפחות הפוליטי, כן, מהארבעה שיש כיום בכנסת, ואומר שהוא קפיטליסט גאה, שהוא חושב שלא רק שהפתרון של השוק החופשי הוא יעיל, כי זה רוב הכלכלני בעולם. מה טובה זה מתשנייה. בסוף תציג. שרוב הכלכלנים בעולם חושבים, המיינסטרים, כן, אני חושב שצריך לשנות תוכנית הלימודים, חושבים ששוק חופשי הוא הפתרון לרוב הבעיות כשאין כשל שוק. בארץ אין פוליטיקאים כמעט שחושבים ככה, והם תמיד יתחילו את השיחה עם שלי יחימוביץ' בתוכנית בוקר, ששלי צודקת והלוואי וזה היה נכון, אבל זה פשוט לא עובד, או זה לא ככה, או יום אחד, או אוטופיה. אז זהו, שלא. לפני הכל קפיטליזם הוא צודק, והעלית את הציונות, והציונות לפני שהיא דיברה על צדק חברתי הייתה תנועה וולונטרית, וקפיטליזם לפני שהוא מדבר על בעלי ההון ועל מכונות הוא פילוסופיה שבעצם מדברת על זכות קניין ועל החירות של בן אדם, וזה באמת, ובהיבט הזה ניצחתם, כי לא תשמעו פוליטיקאי בימין שמדבר על זכות הקניין של הבנקאים. עכשיו אני רוצה לדבר קצת עובדות. קצת מצחיק האמירה של כולנו מרגישים את זה. אני לא יודע מה כולנו מרגישים, כולנו אנחנו מוצאים, אולי לא. אני יכול להגיד מה הנתונים שמפורסמים בלמ"ס והנתונים שמפורסמים בבנק ישראל, ואולי כמו שאומרים, זה גופים מוטים והם מעוותים את הנתונים והם בשירות ההגמוניה הקפיטליסטית. אני באמת לא יודע. אבל אם מסתכלים על הנתונים היבשים וכל עוד לא יציגו לנתונים, אפילו של ה-OECD, שאני לא חושב שאפשר להאשים אותו בהטיה לטובת נתניהו, האי שוויון למשל, אחת הבעיות שהם מציינים שנתניהו גרם לה. בעקבות, וזה מופיע אצלכם באתר, שאתם מוחים על הצעדים שעשו ב-2004. בעקבות הצעדים שעשו ב-2004, אי השוויון, גם ברוטו, שבעצם זה אומר מה כללי המשחק הקפיטליסטי שנותנים לאנשים להגיע לתוצאות בשוק החופשי נקרא לזה. אי השוויון ברוטו ירד, אי השוויון נטו ירד, אי השוויון בישראל ירד, וזה בניגוד לכל מגמה בעולם המערבי. עוד דבר, אבטלה. אנחנו עכשיו אפשר לחלק את הפאב הזה לשניים, יש את הצד הזה ואת הצד הזה. כל מדינה באירופה, אנשים בגילנו, הצד הזה יעבוד, הצד הזה לא. אני חושב שרוב האנשים פה עובדים. אין בעיה, לא, אתם תעבדו ואנחנו נקבל כסף מהמדינה בהתנחלויות. אנשים פה עובדים, ואולי אנחנו באמת עובדים הרבה שעות, אנחנו עובדים הרבה שעות כי הרבה מהמקומות עבודה לא יעילים, ובאמת יש דברים לשפר. אני האחרון שאגן על הליכוד, אם מישהו רואה מה אני מפרסם בפייסבוק, אני באמת האחרון שאגן על צעדים שעושים בליכוד, אבל בואו נסתכל על עובדות. העובדה היא שאין צעירים בעולם הערבי שיש להם עבודות איכותיות, יש להם עבודות במשרה מלאה, שיש להם עבודות בשכר כל כך טוב, עם אופציה לצאת לשווקים, שרק הולכים, וזה מתקשר גם לדברים שאלון אמר, חברות מסין באות וקונות. אני עובד בחברת סטארט-אפ, אולי חברה סינית תקנה אותנו, אולי חברה יפנית תקנה אותנו. הלוואי, זה דברים שצעירים בצרפת בכלל לא מכירים. הם מדברים על עבודה מאורגנת, הם בחיים לא יקבלו עבודה, כי כל העבודות בצרפת, וכל העבודות באיטליה, וכל העבודות בספרד, נשלטים על ידי דור ההורים שלהם. וזה עוד שאלה. הדור של שנות ה-50, איך הוא הגיע לרווחה שלו, איך הוא הצליח לקנות בתים? הוא הצליח לקנות בתים כי הוא משכן את העתיד. והעתיד זה אנחנו. ואנחנו עכשיו משלמים את הריבית
של החוב שהגיע כבר ל100 ומשהו אחוז, ובעזרת מדיניות, אולי הדבר הכי טוב שנתניהו עשה לפני 10 שנים, הצליח לצמצם את החוב של ישראל לרמות שמתקרבות כבר למדינות תקינות בעולם המערבי, ובאמת רק על זה אני סולח לו על כל שאר השטויות שהוא עושה. נדבר קצת על ההוצאות החברתיות, כי אם יש משהו אחד שאני מבין בו, זה הוצאות חברתיות, כי הייתי באגף תקציבים בצוות החברתי. אגב, אני לא רוצה להרוס לכם, אגף תקציבים, הצוות החברתי, יותר קרוב בדעות שלו לצד הזה של החדר מאשר לצד הזה, וכל אגף תקציבים כזה, אנחנו לא נמצאים יותר בעולם של נערי האוצר של שנות ה-80 שמפריטים על ימין ועל שמאל. ההוצאה על בריאות בישראל ממשיכה לגדול, נכון, לנפש היא נשארת קבועה, אבל זה משהו שהוא בשליטתנו, כלומר אנחנו שולטים בזה. רוב העולם אין לו שליטה יותר על ההוצאה על בריאות. יפן מזמן איבדו את היכולת להחליט במי הם מטפלים, אוכלוסייה של 30% קשישים. שלא לדבר על המערכת של ארצות הברית, שיכול להיות שאפשר להגיד שזה אשמת השוק החופשי, כי מוזמנים לבוא שבוע הבא להרצאה על מערכת הבריאות, להבין למה בארצות הברית אין שוק חופשי. חינוך, למרות שהגדלנו את ההוצאה על חינוך ב-50% ב7 השנים האחרונות, אין שום שיפור, אנחנו ממשיכים להידרדר. עוד כסף לתוך המערכת הציבורית, וזה הנתון היבש, המערכת הציבורית ממשיכה לגדול. האם זו הדרך הנכונה, האם זה מה שצריך לעשות, להמשיך לשפוך כסף לתוך המערכת הציבורית? אם תשאלו את האנשים בפורום מנוף ואת האנשים שניסחו את המצע של הליכוד שלא התקבל בסופו של דבר, זו לא הדרך. הדרך היא לתת את מה שקיים בסופו של דבר היום בבועה מאוד קטנה של המשק הישראלי, שזה ענף ההייטק. לתת עוד חירות לאנשים, לתת לאנשים את היכולת לבחור את החינוך שלהם, לתת לאנשים לבחור את הבריאות שלהם, וכן גידול בהוצאה הפרטית על בריאות היא לא רעה כשבמקביל גדלה גם ההוצאה הציבורית. אם אני יכול לקבל ביטוח שיניים היום שלא יכלתי בכלל לקבל לפני 20 שנה, זו המשמעות של הגידול. ואם אני יכול ללכת לבית חולים פרטי שלא היה לפני 20 שנה ובנוסף לממן את מערכת הבריאות הציבורית הכי טובה בעולם או הרביעית הכי טובה בעולם, אז אני מעדיף את הדרך הזאת שמאפשרת לי חירות מאשר את הדרך שלוקחת ממני עוד ועוד. תודה רבה.